שלום לכולם. השבוע ביום חמישי, בעזרת השם, יחול ל"ג בעומר, הילולה דרבי שמעון בר יוחאי. בגמרא בשבת, כתוב בגמרא שכשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, אמרו עתידה תורה שתשתכח מישראל. ובא רבי שמעון בר יוחאי בסוף אותו קטע של הגמרא ואומר ככה. רבי שמעון בן יוחאי אומר, חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, שנאמר כי לא תשתכח מפי זרעו. רבי שמעון בר יוחאי אומר שחס וחלילה לא תשכח לעולם תורה מישראל. רבי נחמן והקדמה לספר ליקוטי מוהר"ן אומר שהאמירה של רבי שמעון בר יוחאי שחס ושלום שתשכח תורה מישראל זה לא רק נבואה, זה לא ויכוח מה יהיה. אלא רבי נחמן מתחיל ואומר רבי שמעון בן יוחאי הבטיח שלא תשכח תורה מישראל על ידו. כלומר שרבי שמעון בר יוחאי אומר שלא תשכח תורה מישראל אומר על ידי, אני אדאג לזה שלא תשתכח תורה מישראל. ואיך הוא ידאג לזה? מביא רבי נחמן קטע מהזוהר שכתוב בזוהר, באי חיבור הדיו ספר הזוהר איפקון בימין גלותה. כלומר, על ידי החיבור הזה, על ידי ספר הזוהר, על ידי זה יצאו מהגלות. כלומר, רבי נחמן מבין שספר הזוהר הוא בעצם הספר שידאג לזה, שרבי שמעון ידאג דרך אותו ספר הזוהר הקדוש, שהתורה לעולם לא תשכח מישראל. השאלה קצת היא, מה יש פה בספר הזוהר? מה מיוחד בתורת הסוד, שספר הזוהר מייצג אותה? מה יש בתורת הסוד שדואג לנו, שמבטיח לנו, שהתורה לעולם לא תשכח מישראל? אני רוצה להביא פה קטע לא מאוד מוכר, בעיני קטע מקסים, שהבעל שם טוב מביא בכתר, שכתוב בכתר שם טוב. בעל שם טוב קצת טורח להסביר מה זה סוד, מה זה תורת הסוד, והוא אומר דבר כזה. כי נסתר נקרא מה שאין אדם יכול להשיגו, כמו טעם של המאכל. אי אפשר לספר לאדם שלא טעם, טעם זה מעולם. אי אפשר לפרש לו בדיבור איך ומה נקרא דבר זה. כלומר, הסוד זה משהו שאי אפשר להעביר מאדם לאדם. הוא אומר, אותו דבר זה תורת הסוד. כמו כן, עניין אהבת הבורא ויראתו יתברך שמו, אי אפשר לפרש לחברו. כלומר, כל מה שאני יכול להעביר לאדם אחר במילים, ונכנס בתוך המילים, זה לא סוד. זה גלוי, זה נמצא בתוך המילים. הסוד זה מה שמעבר למילים, זה מה שאני לא יכול לספר לך, וזה תורת הסוד. כלומר, רבי שמעון בר יוחאי והאריז"ל והחסידות והרב קוק וכל מי שבאו ויצרו את תורת הסוד, הם בעצם באו והכניסו בתוך המילים משהו שאי אפשר לספר בתוך המילים. וזה דווקא הדברים שאנחנו לא יכולים להגיד בפה מלא, דווקא הדברים שהמילים מעוררים בנו את מה שמעבר למילים, את אהבת השם ואת הדבקות בקדוש ברוך הוא, זה הדבר שיבטיח שלא תשכח תורה מישראל, וזה הסוד של תורת הסוד. זה הסוד שמה שרבי שמעון בר יוחאי הבטיח שלידי הספר הזה לא תשכח תורה מישראל. שיהיה שבת שלום לכולם.